אז אני רוצה רגע מזמנכם כדי להגיד לכם במה אני מאמינה. אני מאמינה בנו, בכוח של הציבור הרחב והשפוי, שמצד אחד נמאס לו מהטרור הקפלניסטי, ומצד שני מיואש מחוסר המשילות של ממשלת הימין. אני לא פוליטיקאית, אני גם ממש לא מעוניינת לרוץ לפוליטיקה. אין לי שום אינטרס מלבד להשמיע את הקול שלי ולנסות להשפיע לטובה. אני באמת בסך הכל מישהי שאכפת לה. אכפת לי שהמדינה הזאת תישאר מדינה יהודית, לא מדינת הלכה, מדינת הלאום היהודי, שנשמור על רוב יהודי. אכפת לי שנהיה באמת מדינה יהודית ודמוקרטית, לא מדינה שנשלטת על ידי אליטות דורסניות שממליכות את עצמן. מדינה שהעם שלה הוא באמת הריבון. אכפת לי שתהיה רפורמה אמיתית במערכת המשפט, שלא תהיה יותר זכות עמידה לארגוני שמאל קיצוניים שדואגים למחבלים, שמערכת המשפט שלנו תהיה מערכת של צדק, ולא של כפיית מדיניות שמאל, אכיפה בררנית, חיסול חשבונות ותפירת תיקים. אכפת לי שהדור הצעיר שלנו יישאר כאן, שיהיה לו קל, שהכל לא יהיה כל כך יקר, שתהיה רפורמה אמיתית בשוק המזון, ולא נראה בסופרים רק את אותם מונופולים חזיריים. אכפת לי שהריבית במשק תרד, אנשים פה לא מצליחים לשלם משכנתה, יזמים מתרסקים, עסקים נסגרים, בזמן שהבנקים בחגיגות של רווחי שיא. חייב להיגמר. אכפת לי שיהודים יתיישבו בגליל ובנגב, חבלי ארץ שאנחנו מאבדים יום יום בחסות התנהלות מופקרת של רשות מינהל מקרקעי ישראל, שכבר שנים מחלקת אדמות בחינם למגזר הערבי. וכן, גם של ממשלת הימין שלא עוצרת את ההפקרות הזאת גם ברגעים אלה, ולא דואגת להוציא במיידית קרקעות בחינם ללוחמים ומשרתי מילואים. כן, בחינם. ממה עוד אכפת לי? אכפת לי מהאפליה שממשיכה להעמיק את הפערים החברתיים, שיש כאן מגזרים שחיים בסרט אחר לחלוטין, קיבוצים, פריבילגיים שמקבלים בנים ממשיכים לדורי דורות ועושים עם אדמות המדינה קומבינה של קומבינציות, ובזמן שאנחנו עומדים בתור לדיור לממשכן את חייו לבנק, הם גורפים על גבנו רווחי עתק. אכפת לי שתבוטל במיידית העדפה מתקנת לערבים באקדמיה, ובכלל שלא תהיה פה קבלה לתואר מגיל 18 למי שלא משרת בצבא או בשירות לאומי. חלאס עם העודף זכויות האלה על הגב של הילדים שלנו, שעוצרים את החיים שלהם למען המדינה, בזמן שאחרים נותנים להם פור. גם להם מגיע להוציא תואר בקלות. אכפת לי מהחינוך הממלכתי שהפך לחינוך פרוגרסיבי ומוחק לילדים שלנו את הזהות היהודית יום יום. אכפת לי שיחוקק כבר חוק שירות לאומי חובה לכולם, כולל כולם, חרדים, ערבים ומשתמטים מתל אביב. ומאוד אכפת לי, מאוד אכפת לי שהחטופים יחזרו כבר הביתה, ואני סומכת על לוחמינו הגיבורים שיחזירו אותם. אכפת לי שנהיה מאוחדים תחת ההבנה שאין לנו בית אחר, אין אופציה לארוז מזוודה ולעזוב, צריך להישאר ולהילחם שיהיה כאן טוב, שהמדינה הזאת תישאר שלנו. אנחנו חיים בתקופה של מלחמת קיום קשה, לא רק מול אויבים מבחוץ, אנחנו נמצאים במלחמה פנימית קשה מול תהליכים הרסניים שמתרחשים כאן בשקט מתחת לאף שלנו כבר שנים. המריבות בינינו פועלות רק לרעתנו, ויש מי שמנצלים את המצב הזה. יופי יופי, תפתחו את העיניים, אנחנו נכבשים גם מבפנים. אם לא נתעורר עכשיו, נתעורר בוקר אחד ונהיה מיעוט יהודי במדינה שלנו, בדיוק כמו שקורה בבריטניה, באירלנד, בכל אירופה הגוססת. ולא, זה לא מנותק מהמציאות. זה השלב המיידי אחרי מדינת כלל אזרחיה שבשמאל האנטי-ציוני מקדמים. אז מה עושים? זוכרים את הפנתרים השחורים? היה להם כעס אמיתי בעיניים. הם פשוט קמו והפכו את המדינה בלי הפגנות יקרות, בלי הסעות, בלי במות, נאומים ובלי תירוצים. פשוט קמו והחליטו שדי. וזה מה שצריך לקרות כדי שהמדינה הזאת תחזור למסלול. מחנה הימין חייב להיות יותר פעיל פוליטית בדיוק כמו בשמאל. אסור לנו לחשוב ששמנו פתק בקלפי ופה זה נגמר. אנחנו חייבים לייצר לחץ ציבורי על מקבלי ההחלטות, שלא יחשבו לרגע שאנחנו בכיס שלהם. אנחנו צריכים לצעוק בכל פעם שרומסים את הזכויות שלנו, כשעושקים אותנו, כשפוגעים בנו. אנחנו חייבים להבין שזה בידיים שלנו, שבסוף לא משנה גם איזו ממשלה תהיה בשלטון, אנחנו הכוח האמיתי ואנחנו יכולים לקבוע את סדר היום. יש לנו את הרשתות החברתיות והקבוצות בוואטסאפ. אנחנו בעידן אחר לחלוטין שבו לכל אחד מאיתנו יש השפעה משמעותית. יש לנו יכולת לדאוג שאלו שיושבים בכנסת וכל הפקידים, השופטים, המפקדים, כל מי שאנחנו משלמים להם את המשכורת במגזר הציבורי יבינו שהם עובדים אצלנו ועבורנו. ואם הם חוטאים לתפקידם הציבורי, אנחנו נשלח אותם הביתה. אנחנו צריכים להוקיע ולבאר מקרבנו את כל מי שמאיים על הציונות, על הזהות היהודית של הבית שלנו. כל מי שמנסה באמת לגנוב לנו את הדמוקרטיה, וכל מי שמסכן את העתיד של הילדים שלנו
בארץ הזאת. אנחנו, הציבור הלאומי, הציוני, שמחובר לזהות היהודית שלו, למסורת, לערכים, שלא קיבל מהמדינה מתנות חינם או מחיקת חובות, שעובד קשה, יוזם, בונה, לוקח הלוואות, מקים עסקים, יורק דם משרות ומחזיק פה את הכלכלה בפועל. הציבור שמקריב את היקר מכל, שנלחם על הבית בכל הכוח ובאמונה גדולה. אנחנו צריכים לעמוד על המשמר, להרים ראש, להפסיק להיות פריירים ולדרוש את מה שמגיע לנו בלי לדפוק חשבון. ככה, פשוט.